ככה כבר ממש סמוך ונראה לתשעה באב, והשנה תשעה באב זה לא תשעה באב, זה עשירי באב, כי זה דחוי, ולכן גם השנה יש לנו הרבה הקלות. אין לנו שבוע שחל בו, וכאן מקום לתקן טעות נוראה שאני שומע אותה לצערי מהמון אנשים. הרב, מותר לאכול בשר, אני אכלתי בשר, הוא אכל בשר, אני אכלתי בשר, מותר לאכול בשר, אין שבוע שחל בו. אין לי שום קשר, בשבוע שחל בו לאכילת בשר, ריבונו של עולם, בשר נעשה מראש חודש. לא כולל ראש חודש, אמנם אנחנו הספרדים, בן איש חי מחמיר גם מראש חודש עצמו. אנחנו קיבלנו הוראות מרן, הלכה היא בראש חודש שהיה מותר, זאת אומרת ביום שישי ביום עדיין היה מותר, במוצאי שבת כבר נאסר לאכול בשר. לכן רבותיי, אין אכילת בשר אלא קטנים, מותר לאכול בשר עד גיל 12 שנה, אין שום בעיה איתם. כתב מרן הרב עובדיה, הדור הזה חלש, ילדים לא יכולים בלי זה. אישה מעוברת שצריכה את זה, שהרופא אומר שהיא זקוקה לזה, מותר לה. מנקת, להשביח את החלב שלה, מותר לה לאכול בשר. יולדת חלשה, ודאי את כל 30 יום, נקראת כחולה שאין בו סכנה, מותר לה לאכול בשר. וחולים שהם חלשים, או אנשים שיש להם חוסר דם, אנמיה, או בן אדם שהיה חולה ונתרפא, אבל הוא עדיין חלש, שהוא זקוק לחיזוק, כל אלה לא גזרו בהם חכמים, חזקנים, תשושי כוח, כל אלה מותר להם לאכול בשר. סעודת מצווה מותר לאכול בבשר. מה הגדרת של סעודת מצווה? ברית מילה, פדיון הבן, בר מצווה בזמנו, ביומו. חנוכת בית זה לא נחשב סעודת מצווה שמותר לאכול שם בשר, וגם לא זוהר ליל המילה, זה לא נחשב סעודת מצווה שמותר לאכול שם בשר. סעודת סיום מסכת, גם כן נחשב סעודת מצווה שמותר לאכול שם בשר. נמצאים שם, הקרואים, מותר להם לאכול בשר, בפרט אלה שהשקיעו את הסעודה עצמה, גם כן מותר להם לאכול בשר. ערב שבת חזון, שבת הזאת. אין שום הבדל בין ערב שבת זאת שבערב שבת אחר. מותר לנו לצחצח נעליים, לגייס חולצות, לבוש בגדים מכובסים, מותר להתקלח בשמפו, סבון, הכל כרגיל, מים חמים, מים קרים, כל השבוע הזה אין שום בעיה. סעודה מפסקת ביום מוצאי שבת. זאת אומרת, סעודה מפסקת זה בסעודה שלישית. סעודה מפסקת זה בסעודה שלישית. בסעודת מפסקת אין לנו שום דינים, שום הלכות. אין תבשיל אחד, שתי תבשילים. אוכלים בשר ושותים יין. מעלה השולחנו כסעודת שלומו בשעת מלכותו. אוכלים רגיל, שרי, הכל כרגיל. סעודת שבת רגילה לחלוטין, עם זימון, עם כל מה שצריך מסביב. צריך לסיים את הסעודה קצת לפני השקיעה. מעט לפני השקיעה לסיים את הסעודה. וגם אדם שסיים מוקדם סעודה שלישית, זה לא אומר שהוא התחיל את הצום. גם אם הוא חשב בלב שלו שהוא התחיל את הצום, זה לא נקרא כלום, כי כדברים שבלב אינם דברים, אלא אם כן אמר בפה, שמה להגיד בפה. תמשיך לשתות, תאגור כוחות. עצה טובה לכל מי שרוצה מה שאני מציע תמיד, טוב מאוד לאכול ענבים לפני הצום. סוכר ענבים זה דבר שהוא מחזיק את הראש טוב, לא עושה שלא יהיו צמאים, לא יהיה כאבי ראש, זה מאוד עוזר. הרבה מברכים אותי עד היום על זה שהם עושים את זה וזה מאוד עוזר להם. גם אבטיח, גם ענבים, זה דבר שמועיל. יש לנו חמישה עינויים בתשעה באב. אכילה, שתייה, רחיצה, שיחה, נעילת הסנדל וכל קרבה שבין איש לאשתו נאסרים ביום, בליל, לילה ויום של תשעה באב. מה? שבת הכל רגיל, שבת הכל רגיל, אין שום דבר בשבת. יש פסקים שרצו לומר שאסור קרבה, אין הלכה שמותר. אז נעלי אור אסור ללבוש לנעול בתשעה באב. נעלי עור שמעץ, והעץ מחופה עור, על העץ יש עור, כל שאתה דורך על עור אסור. נעלי עור קווקו מעץ, אתה דורך על העץ אבל למעלה העליון שלו כולו עור, אסור. נעל שתחתית של הגומי אבל למעלה זה עור, אסור. קווקו, מה שדיבר הרב, זה רק מחזיק את האצבע. הרב אומר, כיוון שזה רק מחזיק את האצבע ומתחת זה עץ, זה מותר, כי זה רק מחזיק, זה כלום, לא מחופה את הרגל. אז אפילו שזה אור מלמעלה זה מותר. אבל לא ללמוד מכאן, כותב הרב, שאנשים יבואו ויגיד, שמע, קווקו, כולו למעלה מאור, מה פתאום, זה ודאי אסור. אז נעלי אור מותר, אסור. אישה יולדת שקשה לה ללכת, מותר לה ללכת בנעלי אור, להם מותר, יש לה כאבים, יש לה חולשה, מותר לה ללכת. עכשיו, רחיצה, אסור להתקלח בתשעה באב, זה ודאי ברור. שלא יבואו ויגידו לי, מישהו אומר לי, הרב, אני מתקלח בתשעה באב תמיד אחרי הצהריים. מה זה השטויות האלה? אסור להתקלח.
כל הדינים של תשעה באב מתחילים מהלילה ונגמרים בלילה. אין שום הבדל בין הלילה ליום. שהרבה אנשים מבולבלים אומרים, מה, מחזירים בית הכנסת, הספשלים למקום, אז מותר. לא מותר כלום, הכל אותו דבר. אותו דינים, אותו דבר, אסור ללמוד תורה, כל תשעה באב עד מוצאי שבת, עד מוצאי תשעה באב, הכל אותו דבר, בלי שום שינוי. חוץ מזה שמחזירים את הספסלים למקומה, למקומה בית הכנסת, ושימה לספסלים, מחזירים את הפרוכת, אין שום הבדל, הכל אותו דבר. אז רחיצה, אסור בתשעה באב בשום פנים ואופן. אסור להתקלח. אפילו לשטוף את הידיים, נטילת ידיים עד סוף קשרי האצבעות. חוץ מכהנים שעולים לדוכן, נוטלים עד הפרק, כרגיל, כי זה רחיצה של מצווה, וכן חולים שנוטלים ידיים לאוכל, שמותר להם לאכול, נוטלים ידיים עד הפרק. יש לנו במוצאי שבת, לא עושים הבדלה. אי אפשר לעשות הבדלה, אנחנו פשוט לא יכולים לשתות יין, זה שייך לעשות הבדלה. עושים את ההבדלה ביום ראשון בלילה. מוצאי תשעה באב עושים הבדלה, אבל על הנר מברכים במוצאי שבת בלי בשמים, כי בתשעה באב אסור לברך בשמים. תשעה באב לא מברכים בשמים בכלל. לכן בשמים אין במוצאי שבת, רק נר, מברכים מאורי האש, וביום ראשון בלילה עושים הבדלה. מה זה ההבדלה ביום ראשון בלילה? יין בלבד. ברוך אתה השם בורא פרי הגפן, בלי ראשון לציון הנה אינם כלום. סברי מרנן בורא פרי הגפן, ברוך אתה השם וקודש העולם מבדיל בין קודש לחול, עד ברוך אתה השם מבדיל בין קודש לחול, ושותה רביעית מהיין או רוב רביעית ודיו. לגבי העניין של הבדלה בבית, אם יש מישהו, אישה יולדת או אישה מנקת שהיא פטורה מן הצום השנה, אישים מניקות השנה, נשים מניקות השנה או מעוברות פטורות מן הצום, כי זה צום דחוי. השנה שקלות בזה זה צום דחוי, לא צריכות לצום, פטורות מן הצום. אז ככה, אם היא צריכה לאכול, אז במוצאי שבת היא צריכה לעשות הבדלה, כי אסור לאכול לפני הבדלה. אז אם האישה עושה הבדלה, יכולה להוציא את הבעל ידי חובה, הוא לא צריך לחכות ליום ראשון, יש איזה חולה בר מינן, הוא עושה הבדלה במוצאי שבת כדי לאכול, אני יכול לשמוע ממנו, הוא לא צריך לחכות ליום ראשון בלילה, הנה יש לי הבדלה שאני יכול לשמוע אותה במוצאי שבת. ברוך אתה אדוני הכל יהיה בזורה. במוצאי שבת לא מברכים על בשמים, תשעה באב לא מברכים על בשמים. אז עכשיו יש לנו את העניין של שיחה. מה זה שיחה? שיחה זה לסוך את הגוף בשמן. מה הדין? נשים דאודורנט ביום תשעה באב, אין שום איסור. הרב כותב שזה מותר, גם הראשון זה הרב שלמה מוזן מנוירבך, מרן הרב עובדיה, כולם כתבו להתיר בזה מריחה עם ספרי. אני לא שמעתי שספרי מורחי ספרי, אוקיי? אתה נשים דאודורנט, אתה שואל עם הגלגלת, גם זה לא איסור, זה לא נקרא שום דבר. אז זה לעניין דאודורן, בושם שאדם רוצה לשים, זה מותר, אין בזה איסור. עכשיו, בגדים. אנשים אומרים, אין שבוע שחל בו, נכון אין שבוע שחל בו, תשעה באב בעצמו הוא חמור. לכן במוצאי שבת אסור ללכת בבגדים. מה אתה מתבייש בבגדים מכובסים בתשעה באב? ודאי שזה אסור. לכן מהיום, או היום, או מחר, או יום שישי, ילבש חולצה, משהו צריך, אחד, שתיים, לא יודע, כל אחד לפי עניינו, חולצה, מכנסיים, משהו אותם חצי שעה, שעה, שים אותם בצד, זה, אתה יודע, יוצא שבת, אתה מחליף את זה. מתי מחליפים בגדים במוצאי שבת? מבגדי חול ונעליים מבד או מגומי. אחרי שיצא שבת, 20 דקות אחרי השקיעה, בן אדם יוריד את הנעליים, יחלוץ אותם, יתבש נעלי בד, יחליף לי בגדי חול, וילך לבית הכנסת להתפלל. שיחה רחיצה, אז מה זה רחיצה אמרנו? כל רחיצה. אבל אם אדם מתלכלך, הכניס את היד באוטו לבדוק שמן, יתלכלך לכל יד בגריז, אין שום בעיה, יכול לשטוף עם סבון. זה לא רחיצה של תענוג, זה רחיצה לאוויר לכלוך, כל הרחיצה לאוויר זו אמה מודרת. לשטוף, אישה רוצה לשטוף כלים, לשטוף את הירקות, לשטוף בשר כדי לבשל לצורך הלילה. דרך אגב, השנה מותר לאכול מוצא שישה בשר, מכיוון שזה כבר עשירי באב. זה מוצא עשירי באב, אז מותר לאכול בשר, מוצא תשעה באב. בתשעה באב עצמו ודאי שאסור לכבס, לא להתבלבל, השימור, לא להתבלבל, לא יבעבוי, חס ושלום, תשעה באב עצמו אסור לכבס. בשום פנים ואופן לא, ודאי אסור לכבס בתשעה באב, ולא לבוש בגדים מכובסים. כל הדינים מתבטלים, נגמר, חלס, זה כבר לילה, בלילה זה כבר 11 באב, מה אתה רוצה, להתענות עד מתי? נגמר. הלאה, מה שצריכים לזכור זה שבמוצאי שבת יושבים בבית הכנסת לארץ. אם האדם הוא זקן, חולה, שאינו יכול, מותר לשבת על כיסא, משתדל לשבת על כיסא נמוך קצת,
עדיף, אם לא יכול, יכול לשבת עם כיסא רגיל, מקום צער לא גזרו חכמים בכלל, אז אין בעיה, אבל בן אדם בריא, ברוך השם, צריך לדעת שצריך לשבת על גובה של פחות משלושה טפחים. דהיינו פחות מ-24 סנטימטר. יש כאלה מביאים כיסאות מהבית, מביאים כיסאות גבוהים, זה לא שווה שום דבר. ברגע שזה עבר את גובה שלושה טפחים, זה נקרא כיסא גבוה, וזה לא טוב. קרים, קסתות, צמיחות, אין שום בעיה. בסדר. אבל לא לשים את זה גבוה. שכאלה מביאים שמונה קריות, יושב, דבי קורסה מהבית, וזהו, מה אתה? בא לי בתשעה באב, כאילו הולך איזה אפנדי, הולך לעשן נרגילה. זה לא עובד ככה. נורמלי, תשעה באב, תבין שאתה יושב בעבר. אנחנו אומרים במוצאי שבת נחם, בתפילת 18, גם אתה אחרון נתנו, גם נחם וגם עננו. לא כמו שמופיע באיזה סידורים, שכן בית הכנסת של סידורים של ליבורנו. ליבורנו זה הכל מנהגים של אשכנזים. זה הכל מנהגים של אשכנזים, ולצערנו זה... כן, יש בית הכנסת זה אצלהם. זה לא מנהגים של ספרדים. מרן פוסק שצריך לומר בכל שלושת התפילות גם עננו וגם נחם. גם בערבית, גם בשחרית וגם במנחה. בסידורי ליבורנו למיניהם, שם כתוב רק במנחה נחם, וזה לא נכון, זה נגד מרן. מרן מפורש כותב, שלוש תפילות ביום, גם במנחה שחרית שחרית ומנחה. לכן אומרים נחם בכל התפילות. שעת הקינות, אסור לדבר, אסור לצאת החוצה. יש לזה מילים קשות מאוד בפוסקים, אני לא רוצה להיכנס לזה בכלל. לכן כל אחד ידע, רבותיי, קינות, מי שבוכה על ירושלים, לא יבכה על הבנים שלו חלילה בר מינן שיקרה להם משהו. כך כתוב, לבכות, להוריד דמעות ולהשתתף בצערם, צערו של עם ישראל וצערה של השכינה, צערו של הבורא יתברך, זה דבר גדול מאוד מאוד. כתוב שהנודע ביהודה, הנודע ביהודה, רבי חזקאל לנדא, עליו השלום, היה גאון צדיק יסוד עולם, היה יושב בליל תשעה באב ובוכה עד מוצאי תשעה באב, לא היה יושן. שמעתם? מכניסת תשעה באב עד היציאה בוכה בלי להפסיק, נכנס לבית כנסת בשתיים בלילה בוכה, שלוש בוכה, ארבע, בן אדם נהיה סמרטוט, לא יאומן כי יסופר. ככה הוא סופר על הרבה גדולי עולם, מפחיד. אז טוב, אתה אל תבכה מהלילה עד הלילה, אבל לפחות, הלו, קצת. פעם כולם היו בוכים. היום כבר מי שבוכים, מסתכלים עליו מוזר. מה היו בוכים? מה קרה לו? חזרנו למשכנתה? הלו, מדרוב, זה בית המקדש, משוגע. אתה לא יודע מה הפסדת. יש לנו בעיה, אנחנו לא מבינים מה זה בית המקדש, זה נכון, יש לנו בעיה. כי זה כמו יתום שנולד אחרי שאמא שלו נפטרה בלידה, שהוא לא יודע מי, הוא לא יודע על מה לבכות. אנחנו לא יודעים, הוא לא יודע על מה זה בית המקדש. אם היינו יודעים, ודאי שהיינו בוכים. בחיות נוראות. בבוקר, בליל במוצאי שבת אנחנו גם מברכים לפני הקינות ככה, מברכים לפני תפילת ערבית, מברכים ככה בורא מאורי האש, כן, מברכים בורא מאורי האש, כדי שיהיה ככה נוכל לברך במוצאי שבת, כי אחר כך מחר כבר אי אפשר לברך בורא מאורי האש. כמו שאמרתי, ביום ראשון עושים הבדלה, אם לא שמעתי את זה ממישהו אחר במוצאי שבת, שכגון חולה, יולדת וכו'. ביום ראשון בבוקר, אנחנו מתפללים, יש שני מנהגים, מנהג מרן הבית יוסף ומנהג ירושלים. מנהג מרן הבית יוסף, שולחן ערוך כתב מרן, שלא מניחים תפילין בשחרית כמו אבלים, אלא רק במנחה. מנהג ירושלים מניחים תפילין בשחרית כרגיל, אלא מה? שלא מתאים להניח תפילין, כתוב אבל מעולל ועפר קרנו, והתפילין נקראו פאר, ולא נאה לשים תפילין פאר במקום אפר, לכן לא מניחים תפילין. אז מה שאנחנו עושים, מניחים תפילין, מגיעים לקינות, קינות הם אחרי התפילה שמסיים לנו לשבח, חולצים תפילין ואומרים קינות בלי תפילין. בשום פנים ואופן בן אדם לא יישב לי עם תפילין בקינות, זה ודאי לא. ואין פוסק אחד בעולם שיגיד מילה כזאת. אני לא מניחים תפילין כל התפילה, סוף תפילה, גם רבנו אותם מחליפים, הכל כרגיל, סוף תפילה וחולצים. אבל, יש בתי כנסת שנוהגים כמנהג הגמרא, זכותם המלאה, ודאי שיש להם מה שיסמוכו, זה מרן, מה שאלה בכלל. אז כל מקום עושים כמנהגו, אבל בשום פנים ואופן, רבותיי, לא ייתכן שבן אדם שום פנים ואופן לא ייתכן שבן אדם יבוא לבית כנסת ובבית כנסת מניחים תפילין ואומר, מה אני לא מניח? אתה לא מניח, אז לך מפה. אתה חוצפן. אסור לעשות נגד מנהג המקום. זה לא תתגודדו, לא תעשו אגודות אגודות. ואחד שמניח לא יבוא למקום אחר שלא מניחים ויניח. בנה, הלו, פה לא מניחים לשמה. אתה רוצה מקום שמתפלל איפה שמניחים, תלך איפה שמניחים. אבל שם כבר גמרו, אז פעם הבאה תקום יותר מוקדם. פה לא מניחים, אדוני. פה לא מניחים. לך החוצה, תניח תפילין, קרא קריאת שם, אה? תבוא לבית הכנסת. זה מה שעושים כולם. אלה שלא מניחים תפילין בשחרית, כן מניחים בבית. מניחים תפילין, ברכים. אומרים איתם קדש לי, אומרים איתם קריאת שם, חולצים, ובמניחה מניחים עוד פעם. זה מה שעושים. זאת אומרת, הכנסת באים בלי תפילין, בלי תלית, בלי תפילין. אתה
לא יכול לבוא למקום שלא מניחים ולהניח, או מקום שמניחים ולא להניח, אין דבר כזה. לא תתגודדו, לא תעשו אגודות אגודות, זה ממש אסור, ולכן לא יעשה חן במקומנו. בתפילת שחרית אנחנו מתפללים כרגיל. לא כמו שיש באיזה סידורים, במקום אז ישיר, אז אומרים, האזינו השמיים והדברה, שום דבר. כל סדר תיקוני התפילה, אפילו שזה פסוקים, כיוון שזה דרך תפילה ובקשה, זה לא נקרא לימוד תורה, ולכן אומרים הכל כרגיל, כל הקורבנות, הכל רגיל, אין שום שינוי. יש שם סידורים, ברוך השם, נפלאים, שכתובים לפי הסדר, כמו שאנחנו עושים. ואנחנו לא משנים שום דבר. כמו שמופיעים בסידורים הטובים והנפלאים האלה שיצאו לימים הללו. ללמוד תורה בתשעה באב אסור. ולכן אסור לקרוא תהילים. מישהו בכל זאת מתעקש לקרוא תהילים כי אין לו משהו אחר. זו בעיה. מגן אברהם כתב שלא קוראים תהילים וכו' וכו' ועוד אמרו שלא קוראים תהילים. ולכן ההלכה לא קוראים תהילים. אבל מרן הרב עובדיה כתב שמי שקורא תהילים לרפואת חולה, כן, אנשים שהולכים לבית העלמין וקוראים לעילוי נשמת נפטר, זה כן מותר, כי זה לא דרך לימוד, זה דרך תפילה ובקשה. לכן אם אדם בכל זאת רוצה כל כך לקרוא תהילים, יש לו פטנט אחד שיכול לעשות, ללמוד לקרוא תהילים לרפואת איזשהו חולה, אז ממילא שהוא קורא לרפואת איזה חולה, זה הרבה יותר קל, כי זה דרך תחינה ובקשה. בוודאי נשים שאין להם מה לעשות, ואם לא קראו תהילים סתם התבטלו, אפשר להקל להן על ידי שנאמר להן, תביאו איזה שם שאין חולה או משהו, ויקראו לרפואתה. חוק לישראל לא אומרים בתשעה באב. לימוד תורה ככלל נאסר, מה שמותר זה רק דברים הרעים. כן, זה הדברים שמותרים, לקרוא בדברים הרעים שבספר ירמיה, בנביאים שמופיע, גמרא במסכת פרק הנזקין, במסכת גיטין, בסוחרת הפועל, כל המקומות שזה מופיע בש"ס, כל אחד יכול לפתוח וללמוד שם מעניין החורבן, או במעם לועז, או בכל המדרשים שיש, ענייני החורבן, ספר איוב, כל הדברים הללו מותר ללמוד בתשעה באב. אני רוצה לתקן פה גם איזה טעות שהרבה למדו מאשכנזים, וזה לא, לא, שום פנים ואופן לא. הרמ"א כתב שאסור ללמוד תורה בערב תשעה באב מחצות ומעלה. וגם בשבת נמחל, כמו השנה, גם לא ילמדו תורה. התז יצא חוצץ כנגד הרמ"א הזה, אמר, לא נכון, אין דבר כזה. מה פתאום ברור שלא ללמוד תורה בצהריים? עוד לא התחיל תשעה באב, מה אסור לאכול, מותר אפילו לאכול בשר, איך לא יהיה אסור ללמוד תורה? לכן, התז לא הסכים איתו, הגר"א, גאון מווילנה עליו שלא הסכים איתו. בקיצור, חלקו עליו, ודעת הפוסקים שלנו, הספרדים כמובן, שוודאי מותר ללמוד תורה וצריך ללמוד תורה. יש כאלה שמחמירים, לא לומדים תורה כל השנה. הם מחמירים, לא רק בתשעה באב, כל השנה הם לא לומדים. המחמירים הגדולים. אנחנו רבותיי לומדים תורה עד כניסת תשעה באב. שיעורים כרגיל, לא לבטל תורה חס ושלום בשבת. מה לנו בלי תורה, מה אנחנו שקרנים בעולם הזה? השם ירחם עלינו. לומדים תורה כרגיל, עד כניסת תשעה באב, אחרי שנכנס, אנחנו נוהגים לפי מה שכתוב בהלכה כמובן. מה עוד? מוצאי תשעה באב, מוצאי תשעה באב, מותר לכבס, כמובן, כבר מותר לכבס, מותר להתקלח, מותר הכל. גם עכשיו אמרתי, אין לנו איסור לכבס, אבל תשעה באב עצמו צריך לדעת שאסור לכבס. השבוע, השנה אין שבוע שחל בו, אבל תשעה באב עצמו צריך לדעת שאסור לכבס ואסור ללבוש בגדים מכובסים. לכן כל אחד יכין, חכם עיניו וראשו, יכין לעצמו מעכשיו בגדים, מה שהוא צריך לצורך תשעה באב, אם זה מכנסיים, אם זה חולצה, ילבש אותם איזה שעה, יחלוץ אותם, ישים על קולב, וידע שיש לו את זה בשביל מוצאי שבת בשביל יום ראשון. ילדים קטנים לא מתענים בכלל, לא דקה ולא דקותיים. כל שלא הגיע לבר מצווה או בת מצווה, כלום. לא מענים אותו אפילו דקה. אפילו חסר לו יום אחד לבר מצווה שלו. מחר יש לו בר מצווה, ביום שני. אין, לא מתענה. מה יהיה הדין? שאלה מאוד מעניינת. תילד שיש לו בר מצווה השנה ביום ראשון. תשעה באב, מתי חל? בשבת. אם זה היה שנה רגילה, הוא לא יצא. אבל השנה מסכן על המזל שלו נפל לו יום ראשון, שזה יום של הבר מצווה שלו. יעשה צום או לא יעשה צום? מה אתם אומרים? הבר מצווה שלו היא ביום ראשון. התשעה באב הוא דחוי. אם זה היה שנה רגילה, הוא לא היה צריך לצום. והשנה זה חל בתשעה באב ביום שבת ונתחל יום ראשון. אז מה, אני צריך לצום? מה אני אשם שזה דחוי? יצום או לא יצום? מחלוקת גדולה בפוסקים ולהלכה כתב הרב, שמה? שמצב כזה יתחיל להתענות, ירגיש חולשה, יפסיק את הצום שלו. זה מה שצריך לעשות. גם זקנים, תשושי כוח וכולי, אנשים שחוששים רק שיהיו חולים,
הוא בסדר, אבל מפחדים שיקרה לו משהו במצב כזה, יתענה ולא יתענה. איך זה יכול להיות שאדם יתענה והוא לא מתענה? הוא ממש צם, הוא יכול להגיד אפילו עננו. אוכל פחות פחות מכשיעור. דהיינו כמו ביום כיפור. אוכל 30 גרם, הפסקה של 10 דקות, עוד פעם 30 גרם. 40 גרם שתייה, שותה עם הפסקה של דקה, שתיים, ועוד פעם שותה 40 גרם, ובזה הוא יכול אפילו להגיד עננו ונקרא מתענה. במצב, חס ושלום שאף אחד לא יעשה את זה, כן? זה אני מדבר רק על חלשים, שבאמת מן הדין הוא צריך לכאורה לצום, רק הוא חלש ומפחדים שיקרה לו מזה חולי. כיוון שעכשיו הוא בריא, כתבו הפוסקים שיעשה בדרך הזאת. כן, עכשיו אני יכול לשמוע שאלות לפני שאני מתחיל את השיעור, ונעשה את זה זריז, ואני אחזור על השאלות כדי שישמעו אותם גם במצלמה, כי אנשים אחר כך רוצים לשמוע את השאלות ואת התשובות, כן. האם צריך לישון על הרצפה להלכה? אין חובה לישון על הרצפה. מרן הרב עובדיה כתב אפילו בהלכות תבלות, בספר חזון עובדיה הלכות תבלות חלק ב', כמדומני הוא כתב שמה, שאין צורך לישון על הרצפה גם לאבלים היום, כי זה צער גדול, ואנשים לא יכולים לסבול את זה, ויכולים לישון על מיטה, ואין בזה איסור, אין שום בעיה. אז יושנים על מיטה כרגיל בתשעה באב, ויש מנהג לשים אבן מתחת לכרית. לא צריך אבן שתכאב, אפילו אבן קטנה, על שם הפסוק, ויקח יעקב אבן וישם מראשותיו, שזה זכר לחורבן בית המקדש. כן. תשעה באב דחוי, כל הדינים שלו בדיוק אותו דבר, לא השתנה שום דין. הוא שואל אם תשעה באב דחוי, יש עדיין את חמשת העינויים, הכל רגיל. אסור ללמוד תורה, הכל רגיל. דרך אגב, אני אגיד לך יותר מזה, תשעה באב דחוי במידה מסוימת, יש לו גם חומרה גדולה. כי אמר רבי יוחנן, אם אני הייתי באותו דור, הייתי גוזר את התענית בעשירי באב ולא בתשעה באב. למה? כי רובו של איכל נשרף בעשירי באב ולא בתשעה באב. זאת אומרת שהשנה אנחנו מרוויחים כביכול דאבל. אנחנו מצלמים גם בעשירי באב לשיטת רבי יוחנן, ואני חושב שהקדוש ברוך הוא עשה את זה כדי לחשוש לשיטת רבי יוחנן מדי פעם, אז לפעמים מדי פעם עושה לנו גם את זה בעשירי באב לחשוש גם לשיטתו. אבל על כל פנים אנחנו מתפללים שלא יהיה צום לא בתשעי ולא בעשירי, ובעזרת השם כולנו נחגוג, יהיה לנו סיבה רצינית גדולה עם המשיח לראות את כל המתים קמים, יחיו מתיך נבלתי יקומון, יקיצו וירנו שוכני עפר, נזכה לגאולה שלמה, לבניין ציון וירושלים במהרה בימינו, אמן ואמן, חזקו ואמצו. שיעורי הרב מתקיימים בכל מוצאי שבת בקריאת אונו, ברחוב שייגנון 13 בבית הכנסת אל גריבה, ימי שלישי ביהוד ברחוב סדיה חתוק השביעים בישיבת עץ חיים, ובימי חמישי באור יהודה ברחוב רבי יוסף קארו 3 בבית הכנסת משכן שמעיה. תופתנו באינטרנט karvelo.co.il, באתר שידור חי, המצאות לצפייה, דיסקים לשמיעה, פרטים על שיעורי הרב, הלכות, מאמרים ועוד. להזמנות דיסקים וחוברות של שיעורי הרב או להזמנת הרב להרצאות, ניתן לפנות לשמואל בטלפון 050-909-1515. בחור יקר, מחפש מסגרת מתאימה בשבילך? בוא והצטרף לאווירה חמה ואוהבת בישיבת קרבנו לעבודותיך ביחד עם הרב רפאל זר. לפרטים והרשמה ניתן לפנות למשרדי הישיבה בטלפון 03-536-7315.